איפה אתה? וואי וואי, מישהו מת. וואי וואי, זה? רדיק שחקן הכי טוב שלנו. שאני אמרתי לך. טוב. אח שלי, תאמין, תאמין. מי שמאמין לא מפחד, אח שלי, תאמין. קומון, קומון. אני לא רוצה אוואפ, אחי. אני לא יודע לשחק. כמה הם? תגיד לי מתי להתחיל ללכת ליד. וואי וואי וואי, אחי. אבל צריך גם להכיר את המפה כדי לדעת, לצפות שאני אבוא משם בדיוק, אחי. הוא צריך כאילו... מה, בתור טרוריסטים יהיה לנו יותר סיכוי? בתור מחבלים? לא, איפנה צ'אנס נמצא. הבאתי לרדיק, בטעות. בוא נהרוג את זה, סתם. או פאק. אוי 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 אוי. איפה אתה? כמעט הרגתי אותו. הפסדנו את זה, הוא נעלב עליך, אח שלי. מה זה, אחי? איך לא שמענו אותם? וואי, רדיקל דפוק כזה, ניסה לחתוך מישהו.
אחי, ואני טוב? אני הכי מוכר פה. טוב, לא הכי מוכר, כמעט הכי מוכר פה. ואני מה? אוי, די אחי, למה מחלקים שם הדשוטים כאילו זה מתנות קריסמס? איפה אתה? איפה נעלמת אחי? איך לא הרגתי אותו? מה הוא עושה? מה הוא עושה? ראית מה הוא עשה אחי? I pana ciamnica ta krasota, что в Дагестане. Я буду родиной гордиться. הנה, תקשיב, אבי שלח לי סרטון, הנה אני מתקשר לחבר להגיד לו שעשיתי בדיוק ההפך הגמור ממה שהוא הציע לי לעשות, ומה שהוא אמר שיקרה זה בדיוק מה שקרה. זה אני כאילו עושה את זה סתם טוב. תהיה בשקט. לעשות אקספט? אם אני לא עושה אקספט, מה קורה? שיו אחי, הרצי הלוי גנגסטר אחי. אחי, סתם עם משקל, אחי, הוא עושה את זה בקייף, הוא רץ ככה בלי משקל, בלי כלום. לא בלילה, אחי, לא סוחב דברים. ג'אג'ה פוצי, כתוב פה ג'אג'ה פוצי, אני מת אחי, צריך להרוג אותו. דוד פוטין אחי, צריך להרוג אותו. Let's go your mother. אחי, מעניין אותי, איפה אתה הולך? מה? ראיתי. כמעט הרגתי אותו, כמעט. בואנה, מה זה הסקין הזה? בואנה, יש פה למישהו סקין מטורף אחי, כאילו הוא חייל. עזוב, אנחנו ניצחנו פה? שניצל דגסטנסקה ונרוד. לאן הולכים? אחי, אבל זה לא טוב ככה להתפצל. מאיפה לך? לרוץ? לרוץ או איך? היה פה שילוב של שנינו. הרגת אותם? יאו. יש לנו שתי שחקנים והם אחד? מה הוא עושה? איך אני מסכים איתך? די, אבל לא נעים לי, מסכן אחי, מה הוא כבר עשה? לא יודע לשחק. וואי, אני לא מאמין. אבל למה אח שלי מסכן? כולו רצה לשחק, מה כבר עשה לך?
אחי, אני גם לא יודע לשחק, מה אתה רוצה? פקה איפה? אתה לא מדבר, אתה לא מתקשר עם אף אחד. וואי וואי וואי. אורל, תדריך אותי מה אני צריך לעשות. לא משנה. לא משנה. תשמע, הפריז. מה זה השיר הזה? בוא נשיר של קייפריקי. איך עושה את זה? וואי אחי, אני בלי כלום. קשה לי לדבר יפה. אני אומר לך, אני מטומטם. אני דפוק אחי, אני אומר לך, אני הייתי צריך להבין שהשתי דפוקים האלה לא יודעים לשחק, ואני צריך לבוא כבר להיות מוכן. אבל הקטע שגם לא היה לי נשק, אז איך אני יכול להשאיר את זה? תשמע, הפריסט הזה שחקן טוב, אורל. שחקן טוב, אחי. תשמע, הוא שחקן טוב. אחי, הוא טוב, מה יש לך? הוא יותר טוב ממך. פקה איפה אח שלי? הוא יותר טוב. אחי, אבל למה אתה זורק? זה דופק אותנו. וואלה, אני פה עם הפריסטי. אוי. פאק. בבי. וואי וואי אחי, עזוב, הוא עם אוואפ אחי, אין לי איך להילחם נגדו, הוא רחוק מדי. הוא ייתן לי הדשוט לתוך הראש אחי ואני אמות. אחי, אבל הוא היה גם בכל מקום אחי. הוא למטה. תגיד, אתה תראה את הצל שלו? תפותח!